אהלן לכולם, זהו סרטון שמראה ומסביר על הגדרות מצב הוידאו במצלמת GoPro 12 Black. להסבר מורחב על איך להגדיר את הגדרות הוידאו בהתאם למה שאתם רוצים לצלם, ישנו סרטון נוסף שמראה ומסביר על כל פרמטר בצילום הוידאו עם מצלמת ה-GoPro. GoPro 12 מגיעה למצב ברירת מחדל, על מצב Easy, מצב שלא ניתן לשנות או להגדיר את מצבי הצילום. על מנת לפתוח את השליטה על ההגדרות, ניכנס לקיצורי הדרך ומשם נחליק ימינה לאפשרות קונטרול, וכאן נשנה מ-Easy ל-Pro. בתחתית מסך מצב הוידאו נמצא כפתור הפריסט. לחיצה עליו נגיע לחלון של כל הפריסטים של מצב הוידאו. כאן נוכל לבחור בין כל הפריסטים שיש לנו, או ליצור פריסטים חדשים. לחיצה על האיקון ההגדרות מימין לפריסט, נוכל לשנות ולהגדיר מחדש את הפריסט בהתאם לצורך שלנו. יחס גובה רוחב ורזולוציה, זווית צילום, כמות הפריים ועוד. דרך המסך הראשי, לחיצה ארוכה על הפריסט, נגיע ישירות להגדרות הפריסט, או לחילופין, לחיצה על האיקון ההגדרות מצד ימין לפריסט במסך הראשי. הנה הסבר מהיר על כל האפשרויות הבחירה שיש. תחת הפרופיל סטנדרט, נקבל את הצבעים הקלאסיים של GoPro, ושליטה על מלוא הגדרות הצילום ובחירה בין כל הפרמטרים שיש למצב הוידאו. תחת הפרופיל HDR, High Dynamic Range, נקבל צילום וידאו הרבה יותר מאוזן בין מקומות בהירים למקומות חשוכים, כמו צל ומקומות שחשופים יותר לשמש. פרופיל צבע נוסף שאפשר לבחור הוא לוג. על מנת לפתוח את פרופיל הלוג, ניכנס לקיצורי הדרך, ואז Preference, נרד לאפשרות וידאו, ותחת האפשרות ביט דף, נשנה מ-8 ביט ל-10 ביט. עם פרופיל הלוג נקבל תמונה בפורמט חדש שנקרא GP לוג, שמותאם יותר לעריכת צבע בתוכנות ייעודיות. המצלמה מייצרת קובץ עם פחות עיבוד צבע דיגיטלי, והצבעים שמתקבלים מאוד שטוחים וחסרי חיים. באפשרות Aspect Ratio נוכל לבחור את היחס גובה רוחב של התמונה. למשל, צילום ביחס 16:9 מתאים לסרטונים שמעלים ליוטיוב, כאשר הצילום יותר לרוחב. צילום ביחס 4:3 מתאים יותר לצילום שמעלים לפייסבוק, והתמונה יותר לאורך ותופסת יותר למעלה ולמטה. צילום ביחס 9:16 מתאים יותר לצילומים שמעלים לסטורי או לטיק-טוק. וצילום ביחס 8:7 מתאים במיוחד אם לא יודעים לאן החומרים עולים, ואנחנו רוצים להשאיר לעצמנו את אפשרות העריכה בהתאם לאן שנעלה את החומרים אחרי זה. תחת אפשרות Resolution, נבחר את הרזולוציה של כל סרטון. שימו לב שרמת הרזולוציה משתנה בהתאם ל-Aspect Ratio, ומה שמופיע באפור אינו יכול לעבוד בהתאם ליחס וכמות הפריים. תחת האפשרות Frame Rate, נבחר את כמות הפריים, FPS. גם כאן ישנה מדרגות FPS שלא נוכל לבחור עם כל רמת הרזולוציה או יחס גובה רוחב. תחת האפשרות Lens, נבחר את זווית העדשה. ותחת האפשרות היפרספוד נבחר את רמת המייצב, כאשר במצב אוטובוסט המצלמה מפעילה לבד את רמת המייצב שהיא צריכה בהתאם לכמה שהמצלמה רועדת. בנוסף לגדרות הוידאו יש בחירה של עוד 3 קטגוריות. תחת Captures ניתן להגדיר ולתזמן את משך הצילום. באפשרות Schedule Capture נוכל להגדיר הדלקה אוטומטית של המצלמה בשעה שנרצה. למשל להגדיר את המצלמה שתדלק ב-6 בבוקר כדי לצלם זריחה. תחת Duration נוכל להגדיר את משך הצילום מרגע תחילת הצילום, החל מצילום למשך 15 שניות ועד 3 שעות. למשל לצלם את הזריחה למשך שעה אחת ואז לסיים את הצילום. תחת האפשרות Hide Side נוכל להקליט ולשמור 15 או 30 שניות לפני שלחצנו על כפתור הצילום. תחת האפשרות Timer נוכל להגדיר השעיה של צילום למשך 3 או 10 שניות. וזום, אפשרות לעשות זום דיגיטלי בהתאם לרזולוציה שהמצלמה מוגדרת. תחת קטגוריה פרוטון נוכל לשלוט על הפרמטרים מתקדמים לצילום הוידאו. שליטה על השאטר, Y balance, ISO, sharpness, color, עוצמת רגישות לאור, אפשרות הקלטת קובץ סאונד בנפרד לקובץ הוידאו בפורמט גבוה ומתאים יותר לעריכה, או להגדיר את רמת מסנן הרוח של המיקרופונים. ובאפשרות Shortcuts נוכל להגדיר 4 קיצורי דרך במסך הראשי, מבלי צורך להיכנס כל פעם להגדרות, כמו למשל קיצור לזווית העדשה, הדלקה או כיבוש של מעצב, ועוד מגוון גדול של אפשרויות בחירה של קיצורי דרך. כמובן, יש גם אפשרות לכבות את הקיצורים שלא יופיעו בכלל במסך הראשי של הפריסט. בתחתית הפריסט נוכל למצוא אפשרות של S-Save שתשכפל לנו את הפריסט, או אפשרות לאפס את הפריסט במידה וזה פריסט ראשי של המצלמה, או למחוק את הפריסט אם זה פריסט שיצרתם. כדי ליצור פריסט חדש, ניכנס לחלון הראשי של הפריסט ונבחר Create New Preset. נוכל לבחור בין פריסט של וידאו או פריסט של לופינג. בחלון הבא נוכל להגדיר את כל הפרמטרים של הפריסט החדש, ולאישור נלחץ על ה-V בצד ימין למעלה. לסיום נבחר שם מהרשימה לפריסט החדש ונאשר. כמובן שגם את הפריסט שיצרנו נוכל לערוך ולשנות תמיד, או פשוט למחוק במידת הצורך. וזה הכל להפעם. אם יש לכם שאלות, בקשות, מענות, אתם מוזמנים לרשום למטה בתגובות. אני הייתי מקסים סרטיקוב, נתראה בסרטונים הבאים, יאללה ביי!